לא, יום הדינים. מה זה? זה, אמא, כמו שאת רואה, חופש. חופש! את לא מבינה איך השתניתי מאז שאני הסוחר שלך ולא הבן שלך. אתה עדיין הבן שלי. לא, אני לא. יש בינינו יחסי סוחר, לא סוחר. כן, אני הרבה יותר בוגר, אני הרבה יותר מאושר, הרבה יותר חופשי. אני ממש שמחה בשבילך. תודה. אני רק מזכירה שזה תכף הראשון לחודש, ובתור סוחר אתה צריך לשלם. אין שום בעיה. אני חסכתי מספיק כסף כדי לשלם לכם שכירות. כן, זה לא מספיק מה שיש לך שם. אתה יודע, אתה צריך לשלם גם חשמל ומים וארנונה וועד בית. מה, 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 מה? אין לי כסף לכל זה. לא יודעת, אולי אתה עוד לא בשל לשכור דירה? לא, אני בשל, אני בשל. אתה חוזר להיות הבן שלך. אז מה אנחנו נעשה אם הראשון לחודש יגיע ואתה לא תוכל לשלם? אני אפטר מתפקיד הסוחר ולא אשלם לך. אז אתה לא משלם? לא. אז תסדר את החדר. לא, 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 אני לא מסדר את החדר, לא מסדר את החדר. אוקיי, בוא נראה. מה עושה מישהו שלא רוצה לסדר את החדר, אבל מצד שני אין לו כסף לשלם על שכר דירה? דניאל הבת, למה את חושבת שדווקא את צריכה להיות השותפה שלי לדירה? תגיד רגע, באמת, כאילו יהיה אפשר לעשות כל מה שרוצים שם? כאילו בלי שאבא ונירית יגידו לי מה לעשות? אומייגאד, כן, אז נראה לי אני עוברת לשם היום. אבל שתדע, אני לא עושה כביסות, אני לא שוטפת ולא מנקה. וואו, למה צריך לנקות? אני מתאמנת כל יום בבס בין 2-4. וואו, לא, לא, זה יותר מדי. נסגור על שעתיים. שכח מזה. וכמובן שאתה צריך להיות בשקט כל הזמן, כי אני לומד. ולפעמים באות אליי חברות ואני לא מכונה שהן יראו אותך, אז אסור לך להיות בחדר משעה 5. אוקיי, אבל הן משלמות שכירות. לא. אוקיי. בשאר הזמן כשאני לא מתאמנת בבאס אני שומעת מוזיקה. או בוכה. ממש חזק. האמת היא שזה בכלל לא בשבילי. אני מתכוון להזכיר את זה לשישה פועלים זרים ולהרוויח 700% בצועה. אני קורא אותך בפיפה! קורא! את הקיר שלי אני אצבע בשחור כהה. ואתה תקרא בשחור עוד יותר כהה. וכך בחשבון שכל מה שקורה בדירה מצולם 24 שעות ומשודר בערוץ יוטיוב שלי, סבבה? אתה תקרא לי נום, ואני אקרא לך אפס! אוקיי. אז אחרי ששקלתי בכובד ראש את העניין, החלטתי לבחור ב... אף אחד מכם. מה? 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 למה נראה לך באיזה קטע? אבל איך זה יכול להיות? אבל איך זה יכול להיות? כולכם שותפים גרועים. כמו בספר או עם הדירה להזכיר, איך קוראים לו? דירה להזכיר. כן, נו, עם הדירה להזכיר, איך קוראים לו? דירה להזכיר. כן, אני יודע שיש שם דירה להזכיר, איך קוראים לספר? מעשה בחמישה בלונים. בום. צפוף, עונה חדשה, ראשון עד רביעי ב3. רק לילדי הוט בערוץ זום, ערוץ 83. הוט, הבית של היצירה הישראלית.